חברים יקרים, בואו נגיד שלום וצהריים טובים למומחה, לפוסט טראומה, אחד האנשים הכי מוכרים בישראל, נשיא משאבים במכללה האקדמית תל חי. שלום לפרופסור מולי להד. צהריים. אני רוצה לשאול אותך, אתה יודע, קודם כל שמעתי אותך שהתראיינת באחת מתחנות הרדיו הארציות, אז אתה גם מן הסתם כבר נוטל חלק בכל התהליך. יש לי איזושהי תחושה שהתקשורת לא מצליחה להימנע מללכת עם הגל הזה של, נקרא לזה, לעורר בהלה בקרב הציבור. תשמע, זה התוצר. אני לא בטוח שזאת המטרה, אבל זה התוצר. זה די ברור, מכיוון שאנחנו במרכאות בעונת המלפפונים. זה נושא חם, זה נושא שנוגע לכל אחד. ובהיעדר משהו מאוד ברור מה לעשות, איך לעשות וכולי, אז אנחנו מדווחים על הדברים היותר דרמטיים, ולצערי אנחנו מדווחים תמיד בגוונים דרמטיים. זה שאנשים לקחו ערכת מגן, אין בזה שום דבר רע. זה אומר שהם הבינו שהם צריכים להיערך. מתי, איך, הם היו צריכים לעשות את זה לפני הרבה מאוד חודשים. כלומר, אנחנו מפרשים את הנכונות של אנשים להגיב להוראות כאילו זה דבר שהוא חריג ולא בסדר. אני אגיד לך מה מטריד אותי. הרבה פעמים אני אומר לעצמי, תשמע, כשמתחילה להתפתח איזה מין התראה גורפת שכזאת, גורפת ומתמשכת, אני כמעט נשמע לעצמי כמו אחד החניכים היותר בוסריים בלימודים אצלך, ואני אומר לעצמי, התקשורת מטריפה כאן את האנשים, היא פשוט מכניסה אותם לחרדות שרק אנשי מקצוע כמוך יראו אותם. זה בציפורניים, בחוסר שקט בשינה, פשוט מכניסים את כולם לאיזה מין כוננות כזאת, שאני שואל את עצמי אם זה מטריד אותך או שאתה אומר לא, זה סביר, אין מה לעשות, ככה צריך לחיות פה באזור הזה. לא, אני חושב שבהחלט לתקשורת יש תפקיד, אבל אני אומר, בהיעדר חדשות הם מייצרים חדשות, ואחד החדשות שהם לא יודעים לייצר כרגע, או לא יודעים מה להגיד, זה בהקשר שדיברנו עליו על מה לעשות. מצד שני, אני אומר, הדבר הכי חשוב להגיד לאנשים זה שיעשו דברים הכל במידה, לא לרוץ עכשיו ולאגור מים ומזון וכמויות, אבל אם האדם מרגיש שיעזור להרגיש יותר בטוח, שיעשה את זה. והתקשורת, אני חושש שבעצם בגלל שהיא מפרשנת ומפרשנת ונביאה עוד ועוד אנשים, אגב, שאין להם אותה דעה, ואז זה עוד יותר מבלבל את הקהל, מכיוון שכשכל שיש מומחים דעות שונות, אנשים יותר מתבלבלים, כי הם לא יודעים כבר למי להאמין. זו אחת הבעיות של הסיטואציה הפוסט-מודרנית של התקשורת. ואז אנחנו בעצם נמצאים במצב שכל אחד, ולצערי כרגע אני מצטרף לחגיגה הזאת, הוא פרשן. הוא לא, אין לו עובדות, אז הוא מפרש אותן. העובדות היחידות שאני יכול לומר עליהן בצורה ברורה, כן, יש עלייה בתחושת החרדה והדאגה של אנשים. כן, בהחלט זה גם תוצר של מה שהתקשורת עושה. למשל אתמול בערוץ אחד שהייתי בפוליטיקה, הייתה שם סרטון שאין לו שום טעם להראות לאנשים. אני גם אמרתי את זה בתוכנית, זה לא מועיל לאנשים לראות תמונות זוועה, לא בזמן אירוע אמת ולא כשאתה רוצה להכין אותם. אין צורך להעלות לאנשים את הדופק ואת לחץ הדם, להפך, צריך לכוון אותם כן לעשות, לא רק להחריד אותם, כי ההחרדה הזאת לא עוזרת, אלא אם כן למישהו יש איזה מטרות אחרות חוץ מלהחריד את התושבים. אני רוצה באמת לשאול אותך, בעקבות ההערה הזאת שלך, אתה מתבקש לקיים דיאלוג? זאת אומרת, אני יודע שלמשל זה הכרח שגורמים כמו פיקוד העורף יפגישו אותך עם האנשים שמדברים במיקרופון. אני חייב לדעת מפיך איזה סגנון דיבור ביומיום שלי לא מתאים כשמסביב יום הסער. יש מין מפגשים כאלו שהתקשורת יודעת? תשמע, אני טיפה על ההיסטוריה. אנחנו ניסינו לעשות את זה בעבר, היינו במועצת העיתונות. לצערי, כשדיברתי בדברים האלה, והיו ימים מאוד מאוד מורכבים וקשים, שירו תמונות איומות שאנחנו יודעים מכל הפרים שעשינו, גם במכללת תל חי, גם למרכז משאבים, גם בתפקידי בעולם, שתמונות כאלה הן יוצרות חוויה מחרידה, כולל שצעירים יכולים אפילו לפתח פוסט טראומה. הטענה הייתה שהתקשורת יודעת יותר טוב. הטענה הייתה שאנחנו המומחים, אנחנו בעצם פוליטרוקים, אתה עוד זוכר את המושג הזה, כאלה שרוצים להודיע למדינה ולממשלה ולאנשים מה טוב להם, מה לא טוב להם.
ובעצם אני חושב שהשורה התחתונה הייתה שהתקשורת לא הייתה מוכנה לקבל איזושהי הכוונה, למרות, ואני אומר שוב למרות, שיש מספיק מחקרים, ביניהם של גברת אמריקאית בשם ג'ינה רוס, שיש ביטויים שאתה משתמש בהם בתקשורת, ושהיום במחקרים יודעים שהביטויים של עצמם כבר מעלים את לחץ הדם ואת התגובה הפיזיולוגית של אנשים. הזמן היחידי שהיה הערכות טובה, לשמחתנו היינו צריכים אותה, זה לדעת שפעת הפנדמית, מה שנקרא, שפעת העופות הקשה, שממש עשינו מהלך עם התקשורת לחפש מומחים שחלק שזה יהיה להם יכולת לפנות אליהם כדי שהם יסבירו לאנשים איך להתמודד. זו הייתה תוכנית מגירה, היא לא בוצעה מעולם, כי לשמחתנו לא הייתה המצב הזה שאני מדבר עליו. תשמע, אנחנו גם יודעים שבמועצה לאומי בעבר אני הייתי חבר קבוע, לא במובן של חבר, אלא מוזמן קבוע. אני לא יודע היום עם אנשים מסדר העיסוק שלי וסדר המקצוע שלי, ואולי גם סדר הניסיון שלי מוזמנים לשם. אני לא מוזמן לשם, ואני חושב שזה חבל, כיוון שדווקא מומחים מהסוג שהם יכולים מאוד מאוד לעבור גם למקבלי ההחלטות וגם לאנשי התקשורת, איך להעביר מסעים בצורה שהיא לא תחריט האנשים לתגייס אותם, זאת בעיה. אני גם מסכים איתך וגם צובר עוז להשמיע פה בהערכה רבה ביקורת כלפיך. אני מבקש כבר מחילה, אני חושב, אתה יודע, מה שהיה פה בקיץ 2006, אני מניח שאתה זוכר, אני עבדתי בטלוויזיה וחוויתי את המלחמה בצורה כל כך אינטנסיבית, ולא יכולתי לשאת את ההתנהלות של כלי התקשורת שהגיעו בעיקר מתל אביב כלפי האוכלוסייה שחיה פה בפחד גדול. אני חושב שאתה צריך להשמיע את קולך הרבה יותר ובצורה שלא תחסוך ביקורת ממי שצריך. אני הקטן פרסמתי איזשהו מאמר גדול באתר אגודת העיתונאים אחרי מלחמת קיץ 2006, ואני יודע לומר לך שחלק מאנשי העיתונות קיבלו את הטענות. אנשי עיתונות בכירים הבינו את הטעויות שהם ביצעו בשידור חי. מה לעשות, כשאתה עושה בשידור חי זה הזמן.